הערבים רוצחים אותך. למה שאין כלום? אתה לא חי בכלל במדינה דמוקרטית, הערבים שמים עליך פס. ואתה נותן להם במה, יא נאצי. איך קורה שקיבוצניק בן 15 מחליט שהוא לא הולך להתגייס לצה"ל? טבו בחברה הישראלית וגם בחברה שלתוכה הוא גדל. עשרות צעירים וצעירות הגיעו הבוקר ללשכת הגיוס בכדי להתחיל את שירותם הצבאי. גם מתן הלמן הגיע. אך הוא דווקא עומד לסרב. מתן, אתה מלח הארץ. כאילו, אתה הבן אדם הזה שדיברו עליו בעבר ומדברים ורוצים לראות אותו בעתיד, שהוא מלח הארץ, וזה פשוט אתה. כל פעם ששמעתי את הסיפור של מתן, כאילו קלטתי שהוא יודע את הדברים מההתחלה. מההתחלה, כאילו, מכיתה ט', עוד שאני הייתי ימני שרוף, והאמנתי שאנחנו עושים טובה לערבים שאנחנו שולטים פה, כאילו, מתן הבין את זה. התחלתי לסרב בכיתה י' ברגע שקיבלתי את הצו הראשון. וואי, זה גיל נורא צעיר. נכון, זה גיל צעיר, אבל התחלתי לחקור את הנושא וללמוד עליו לפני הרבה שנים. איזה מין דברים קראת? כאילו, למה אתה קורא מחקר? קראתי עדויות של חיילים משוברים שתיקה, כל מיני ספרים ומאמרים בנושא הכיבוש וכל מיני סוגי אידיאולוגיות. וגם ראיתי סרטונים של טלוויזיה חברתית. השקרים של השלטון לא יביאו ביטחון. אתה הגעת לכאן בשביל מה? בשביל לתמוך במתן הלמן, שנכנס לכלא היום, על סירובו לשרת בצבא. וכדי להגביר את האפקט הציבורי של הסירוב שלו, ושאת השמיעה של הציבור הישראלי, את הסיבות שמאחורי הסירוב שלו. הוא אומר שהתרומה הכי משמעותית שלו למדינת ישראל שהוא אוהב, הוא עושה גם שנת שירות. היא לסרב, כי זה צו מצפונו. ולמה הוא לא תורם בצורה אחרת? יש עוד תרומות לה... אפשר תיכנע. לא, אפשר גם להתנדב. הוא סיים שנת שירות, הוא עכשיו רוצה לעשות שירות לאומי, אבל הוא הולך לכלא. אוקיי. זה החוק, מה אני אעשה? אני עוד יומיים פה, הוא הולך גם לתת את השלוש שנים שלי. ואם הוא יתרום לא במסגרת צבאית? בכבוד. עם זה אני מסכים. הפגנת התמיכה במתן ובתנועת הסרבנות עוררה קונפליקטים רבים מחוץ לשערי הבקום. מה הוא מפחד? לעשות צבא? ממה הוא מפחד? הוא מפחד לאבד את הצלם אנוש שלו, לאבד את המוסר שלו. מעצבן אותי שהם עומדים פה שהילד שלי, אני מוסרת אותו לצבא. עכשיו גייסנו ילד מהשכבה של הבן שלי. אבל מה את אומרת על זה שילד בן 17 אומר, אני עושה שנת שירות, אני מוכן ללכת לשירות לאומי, צו מצפוני לא מאפשר לי להתגייס לצבא. זה לא צו מצפוני, זה הפחד שלו. הוא ילד פחדן, הוא ילד חרה. אני חד הורית, כן? יש לי ילד אחרי שחזור לצבא. לא נשאר לי כלום. למה שהוא שמר על הזבל הזה? את לא רואה אפשרות שיהיה שיח שלך עם האנשים האלה? את לא רואה שיש פילוג? יש פה פילוג. ואיך עושים שיהיה פחות פילוג? אני לא יודעת, השלטון צריך לעשות משהו, צריכים לעשות משהו. איך הקולות הזוהמים מסביב גורמים לך להרגיש? הם לא מעניין אותי הקולות מסביב כל כך. זה שיגידו מה שיגידו, אני הולך עם האמת שלי, אני הולך עם הדעות שלי, ואני הולך לסרב. זה הכיבוש! זה הכיבוש! זה הכיבוש!